דיסטנס, מאיה ושיראל. אנחנו לא נהיה בשבירת דיסטנס. אבל תגידו להם שלום, היי שי. היי, אני ושיראל ומאיה, אנחנו לא נהיה בשבירת דיסטנס כנראה. גם לי. גם לי, וגם אילי, וגם אמין. אמרתי את זה בהתחלה. אבל תני לי לצלם את כולם. זהו, מחלקה 2-2 ואני אוהבת אתכם. יאללה 3 בית, אתן הכי טובות שיש. מפלצת המחלקה. איזה כיף. איך היא יודעת לבחור את הבושם, ממי את יודעת זה עושה עליי רושם, מסדר את השאר בדיוק והאודם, אני לא יודע מי היה איתך קודם, אבל תגידי איך זה שאת יפה כל כך, זה מסוכן להסתובב איתך, יודעת שהכל מקום, עכשיו אני רוצה לחפש אותך, מה את לא יכולה ככה סתם לצוץ באמצע החיים, ואז לשים את הצוץ, אולי תבוא שלום בדוק מהפיצוץ, אולי תבוא בפנים כמו שאני בחוץ, לקפוץ, נטלי, גבוה! טוב, אני לבד על כל המחלקה, נותן לעצמי זמן לסיגריה, פותח זמן להביט בסדרים, הנה המקים. דוגמה למופת, איך המסדר צריך לעמוד. יאללה טוב, אמין. בתיקים של המפקדים יש רק דברים חשובים. לאט לאט ואז מהר מהר, רוצה חזק חזק, נותן חזק יותר, חזק יותר. We gotta go. Fuck with that. We gotta go. Ready, man? Squeeze it, ho. Pull it, go. אני מפחדת שחופרות אחריי. אם יש למישהי... לא, בתוך הגבות. אני לא צריכה על הגבות. לא צריך לגבה. אנחנו סגל טירונים! אנחנו סגל טירונים, ברור שלא נגיד אף פעם. אנחנו סגל טירונים, ברור שאנחנו מתעצבנים על שילוב ראוי. אני חופלת טירונים, ברור שהקבלים נכנסים אליי בשביל לראות אותי. אני בסגל טירונים, ברור שאני תמיד מדוגמת. אנחנו סגל טירונים, ברור שאנחנו אין לנו זמן לישון. אנחנו סגל טירונים, ברור שמחייגים עליי 50 פעמים ביום. אנחנו סגל טירונים, ברור שהחיילים מסתכלים לאיפה שצריך להסתכל. אנחנו סגל טירונים. ברור שמתצפתים עלינו כל הזמן. אוקיי, אני לא ממשיכה בדיון הזה, כרגע בטח לא אנחנו סגל טירונים, ברור שאני כל הזמן חוברת לציוד. אנחנו סגל טירונים, ברור שהמ"מ שלי לא מאמינה בעונשים. אתה רוצה קיבלתם שעות ביציאה? כן, אנחנו סגל טירונים, ברור שכל פעם שאנחנו מדברים יחשבו שאנחנו זוג. נו תגיד, ואתה חבליים. היום אני הולך. אנחנו סגל טירונים, ברור שאני אסחוב ציוד לבד ואני לא אשים אותו ברכב כי חיילים שלי עושים את זה. שרון. זמן הבא יצאת מהסק"ש, עלית על מדים, היית מדוגם אבל את הנשק שתי אדם, זה היה ברור. דקה, זוז, דקה. יאללה, דקה, רואה אתה יכול, צא. יאללה, דקה, צא. יאללה, יורים עליך. צא. כולם, אתם הגעתם לדלון ברבר שופ, והנה העובדים שלי, העובד המצטיין שלנו, סאמר. סאמר, איך אתה? את מי אתה מספר היום? את המאק שלי, יער. אתה מפקד יער? כן. המפקד יער, מה אתה אומר, איך התחושות? סטיל. זה התספורת עד כה. תכף ניתן לכם עדכון לך מהשטח לרצף שני. אליפות. זה הספר הראשון שלנו והסייען המצטיין. עכשיו אנחנו מגיעים לספר המזדיין. כן, נועם יאיש. מה איתך נועם? בסדר, אבא שלי לקוח. את מי אתה מספר היום? כוכב, סלח ומפה. בכבודו ובעצמו, סגן מפקד הפלוגה.
הורס לי את השיער, תראו איך אני נראה. הוא... יאיש הוא עוד מתלמד. הוא עוד מתלמד. נתתי לו צ'אנס. בוא נראה את המסביב, נראה את המסביב. כן, בינתיים דירוג מעולה. מעולה. אני נותן לך רגע דגשים. הנה, דגשים. פה, או אני אוהב את השיר הזה. פה שלא יישאר לי השפונצים, לא השארת לי פה כלום. כלום! חלק! חלק! אוקיי, וכמו שאתם רואים פה אין לנו איזה קורסה של המתנה ודברים כאלה. יש לנו מיטות. יש לנו פה את גימל קוד שלנו. גימל קוד מחכה בתור, כמו כולם, כן, כן. יש לנו פה את מפקד מחלקה 3, הלו הוא טלור סטייל. ויש לנו פה את א' קוד. כן, א' קוד מילים, יש לך מילים כבר? מחכה? אז כן, מחכים. מוזיקה שנעימה לאוזן. יודעת כמה זהו, אז לא, אבל צריכים תלמדי אותנו. סיימת שכסליחות פה רגע? ילדה תקועה. הופה. לא הצלחתם. מה כתב חיים שלי? למה הצלחתם? תגידי לי איך את עדיין ישן. היי לכולם! אז היום אנחנו הולכים לעשות משהו ממש מרגש ולטעום את העלי גפן שסאמר הביא לנו היידה! איזה מילקה! איזה מילקה! וואו! איך קוראים לאמא שלך? עם תיסר המלכה שלנו, הכינה. צבע כחול עמוק, מצפון הים, ממש רחוק. טוב, הגענו היי, מה? הגענו למבחן הסימה. 3. לא נורא. 3. 4. אבל לאט מלחיצה, את עושה לי חוב, את מפחידה, כל הגוף צמרמורות, את עושה לי ים ברדק, פחד אלוהים ישמור. מזג חם אבל, מבט כמו מסיבים. כי הכל פתוח, שהכל אזור. איזה יום היה לי סמואל, איזה יום היה אתה
שואל איזה יום היה לי סמואל, לא יום רגיל, יום עם תרגיל, היה גדול, היה אחד הגדולים השנה. איזה יום היה לי סמואל, איזה יום היה, אתה שואל איזה יום היה לי סמואל, לא יום עמוס, יום על הסוס, אחד כזה עוד לא היה. פתחתי את הבוקר עם שיר על המרפסת, פתאום נפתחת דלת, יאללה. מה קרה? הכל בסדר, גם בסדר, לראות ולתת לי לעשן, אבל הגבתי. תראו, בקור רוח. אני מצוננת. מה, היא לוקחת לי את כל הפוקוס מהסרטון. סליחה, אבל תראי. איזה יום היה לי סמואל, איזה יום היה, אתה שואל איזה יום היה לי סמואל, לא יום רגיל, יום עם תרגיל, אחד כזה עוד לא היה. פתחתי את הבוקר עם שיר על המרפסת, פתאום נפתחת דלת, אהובתי נכנסת, היא בחורה הורסת, אומרת לי שמעת השיר שלך ברדיו, כולם שרים ביחד, פשוט גדול, פשוט אחד לגדולים. זאת מפלצת הרס"פ, חברים, זאת מפלצת הרס"פ. שהיא בכלל לא מפלצת הרס"פ. לא באור. הנה באור גלגדול, איזה יום היה לי סמואל. מ"מ מחזיק קומטה, עוד 5 קילומטרים, היא שלכם! את לי החסד, ואת לי בית, ואת שוכנת בליבי.